ביום ראשון הקרוב יובא חוק ההסדרה לוועדת השרים לחקיקה. הגיע הזמן שמאות אלפי תושבי יוש יזכו לחיים נורמליים. אני מצפה מכל חברי הממשלה לתמוך במהלך. מדובר באזרחים נורמטיביים של מדינת ישראל שמשרתים בצה"ל, משלמים מיסים וממלאים את כל חובותיהם לחברה. לכן החוק הזה הוא חוק הסדרה, אבל הוא גם חוק נורמליזציה. אנחנו ממשלת ימין, לשם זה נבחרנו ואת זה נבצע.